מה היית רוצה שהבת שלך תהיה כשתהיה גדולה? ציירת. תהיה ראש ממשלה. עורך דין, שתהיה בפוליטיקה. עוד לא עבדה תקוותנו, התקווה בת שנות מדוע אתה חושב שהצטרפות של נשים לפוליטיקה תשנה את השלטון במדינת ישראל? בגלל שאנשים הם פחות אמוציונליות, הן עובדות עם הראש, הן יותר הגיוניות. כי אני חושב שנשים הרבה יותר חכמות מגברים. למה גברים עד עכשיו לא עשו כלום, רק מאכזבים. מדוע כדאי שיהיו נשים בתפקידים מרכזיים בפוליטיקה? כן, אני בהחלט חושב שלאישה יש הרבה מה לתרום אל מול הפוליטיקה הישראלית. דרך הנשים ניתן להגיע לשינוי מהותי. לדעתי, אם נשים הולכות לפוליטיקה, אז כדאי שהם יהיו כבר בתפקידי מפתח. כדאי שיהיו רק נשים ושיחליפו את כל הגברים, ואז לא יהיה מלחמות בעולם. אנו נאבקות לשינוי סדר היום של החברה הישראלית באמצעות טיפוח וקידום נשים למנהיגות פוליטית. לכן אנחנו חייבות להגיע ל-50% בכנסת וברשויות המקומיות. המאבק שלנו מתחיל בפריימריז וברשימות המועמדים של המפלגות. המטרה המיידית שלנו לא תעבור רשימה מפלגתית בלי 50% נשים במקומות ריאליים. אנחנו נעזור להכשיר, לקדם ולעזור לכל אישה שתהיה מוכנה לצאת למאבק על ייצוג נשי הולם. הפעם מצביעים נשים.